כן? ביי. מי שברך אבותינו, מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון ודוד ושלמה, יברך את האישה יולדת. הודיה שרה נחמה. הודיה שרה נחמה. בת מירה יוספה. מקום משכנו כאן בהר הבית. את בנה ואת ביתה, המולדת לה במזל טוב. ועבור... ויקרא. ויקרא שמה בישראל? מעיין. מעיין. ועבור שבעלה ייתן צדקה בעדה, בשכר זה יזכו אבי ואמו לך, אביה ואמה, לגדלה, לתורה, לחוקה ולמעשים טובים. כל הכוחות, כל השפע הצפון, תאמנו ולעולם כולו מן המקום הזה, מהר הבית, ממקום המקדש בירושלים. רק אגיד כמה מילים, למה בחרנו את השם השם. קודם כל, כן, אז פשוט, אם היינו זוכים ובית המקדש היה עומד על מכונו, אז אחרי 80 יום היינו זוכים לעלות פה ולהביא קורבן יולדת, אבל לצערנו נוטל כבוד מבית חיינו, ואין אנחנו יכולים לעלות ולראות את להביא קורבנות. אז את המקסימום שאנחנו יכולים לעשות זה באמת העלייה כאן להר הבית, כדי קודם כל להודות לקדוש ברוך הוא, שאנחנו רואים שמאז החורבן אנחנו משתדלים לשלב כל הזמן בין את השמחות שלנו, בין את האירועים החשובים בחיינו, אנחנו משלבים בבית המקדש, בין אם זה אבלות ובין אם זה שמחה, אנחנו מנסים לשלב. אז קודם כל עלינו פה להודות ברוך השם על חסדי השם ורחמיו, על ההולדת של הבת, ולשאת תפילה כמובן בעבור האמא ובעבור הילדה. ולמה דווקא בחרנו בשם הזה? אני חושב שהשם הזה, ככה חשבנו, הוא מסמל שני דברים. האחד הוא מסמל את החוויה שלנו כהורים, של כשאתה מתחתן, כשאתה לבד אז זה משהו אחד, כשאתה מתחתן אתה נהיה משהו שלם, אבל אתה עדיין משהו סגור, אתה לא יוצר ואתה לא עושה. ורק אחרי שאתה בעצם יולד, אתה משלים את התהליך, את הקהילה. אתה הופך להיות משני אנשים לשלושה. אתה מקים בעצם משפחה, הופכים מבני זוג לאבא ואמא. וגם אתה הופך להיות משותף ממש מעשה בראשית, אתה ממש יוצר ומביא לעולם נשמה.